רוצה לקרוא לכם איזה מכתב, דודי יוסף, שאולי קצת ייכנס ללב פה של הילדים, ששכחו מה זה הורים, ששכחו מה זה אמא טובה, מה זה אבא טוב. היום בשיעור אני רוצה לדבר על אבא. היום בשיעור רוצה קצת להבין מה זה אבא טוב, ומה זה אבא, חס ושלום, מסכן, שעל כל הטוב שלו, על כל הטוב שלו הוא שילם ביוקר. בואו תקשיבו למכתב הזה, שבעזרת השם, בעזרת השם, השם יעזור לנו, שלא יהיו המילים האלה עלינו שנכתוב אנחנו אותם יום אחד. איך אמר לי אבא? אין כבר גרנטי לשום דבר מהילדים. אני מכיר אבא שלא עשה כלום והם לא מתייחסים אליו, אני מכיר אבא שעשה הכל ולא מתייחסים אליו. הוא אומר, אני אומר לך כבר שאין גרנטי כבר איך הם יתייחסו אלינו שנהיה זקנים. אולי אחרי המכתב הזה נעריך. בואו תקשיבו, מה זה מכתב מאבא? בואו צדיקים שלי, בואו כנסו. בואו דודי אהוב שלי, בואו. אני אנסה לקצר לכם קצת המכתב הזה. אבא כותב לבן שלו, בני, רציתי להגיד לך כמה מילים, רציתי לדבר איתך כמה מילים, רציתי לשוחח איתך, בני יקר שלי, רציתי לבטא את הרגש שלי, את התחושה שלי, את הבדידות, את העצבות שלי, רציתי לדבר איתך על זה, אבל אף פעם לא היה לך זמן בשבילי. נכון, אתה מדי פעם שואל אותי, אבא, מה נשמע, מה שלומך? אבל אני מרגיש שאתה שואל אותי, כי אתה חייב, לא כי אכפת לך. אומר, אתה יודע למה אני יודע שלא אכפת לך? הוא אומר, כי כשאני עונה לך, ואני מתחיל קצת לספר לך, אז אתה אומר לי, אבא, אני קצר. אתה אומר לי, אבא, לא עכשיו. אין לך סבלנות לשמוע אותי. וככה אני בעצם מבין שאתה לא באמת אוהב אותי. כי גם שאתה היית מציק ומרגיז וקטן, ושובב, תמיד הייתי דואג לך, שומע אותך, מקשיב לך. תמיד היה לי סבלנות אליך. הוא אומר, אני זוכר שאתה היית קטן, הנחתי אותך לכתפיים שלי, סחפתי אותך לכל מקום. על כל מה שהצבעת עם האצבע אני קניתי לך. אהבתי אותך. כנראה שאהבתי אותך יותר מדי. הוא אומר, לא היה משחק שלא שיחקתי איתך. לא היה פעם שלא הגנתי עליך. מכל העולם החולה הזה, מבני משפחה, ממי לא? לא נתתי שיביישו אותך. וכשכאב לך, הייתי שם לרפא לך. וכשנפצעת, מרחתי על עצמי את הדם שלך. כי את הפצעים שלך, הייתי מנשק לך. אני רוצה להגיד לך משהו. כשאתה בכית, אני בכיתי איתך. כשאתה כאבת, אני כאבתי איתך. נלחמתי עליך. עבדתי בשבילך. שמעתי שיש לך בעיות בבית ספר עם התלמידים, עם המורים. ככה היית כל החיים בעייתי. אבל הבעייתי הזה היה ילד שלי. ילד שאהבתי אותו. והיום אני יודע, אני יודע, אני יודע, אני מודה. היום אני הבעייתי, בן שלי. היום אני הבעייתי. היום אני זה שצועק, שסובל, שרוצה לדבר. שכואב לי שנשארתי לבד, שאין לי חבר. אני יודע, היום זה אני, אומר. אני יודע, אני היום הבעייתי, זה שזקוק לאוזן קשבת, לחיבוק, לחיבה, למילה טובה. חשבתי שאתה תהיה שם בשבילי. תתן לי את הכדור הזה, נכון, שתרגיע אותי. אני מבין, אתה עסוק. אתה משפץ, אתה עובד. אתה איך נקרא בחוץ, איך אתה אומר לי, אבא? I'm busy. אני עסוק. אומר, זה לך, גם אני הייתי עסוק. אבל הכי הרבה הייתי עסוק בך. ושהייתי עסוק, כל העיסוקים שלי היו בשבילך. בן שלי אומר, הבנתי שלדאוג לאבא זה תורך. הבנתי שאני מכביד עליך. אני באמת משתדל לא להתלונן. למרות שאני כמעט ולא ישן. לאחרונה יש לי לחץ בחזה. ניסיתי להסביר לך. אבל גם מצד שני לא רציתי להדאיג אותך. כי את הדאגות שלך תמיד לקחתי אני לך. אומר לו, בן שלי, האמת, אני כותב לך את זה כי היה לי בא ככה פלח של תפוז, והידיים שלי רועדות.
ואני תשוש. וקראתי לך, אמרת לי לא עכשיו. והיה לי בפה רצון לטפוס קטן, להרגיש בכך את הטעם של הטפוס המקולף. עונת הטפוזים הגיעה. אתה יודע, כל פעם שהייתה מגיעה העונה הזאת, היינו הולכים ביחד לקטיף, היינו נוסעים ביחד לצפון, הייתי כותף לך ארגזי טפוזים, כי היית אוהב את הטעם שלהם, היית אוהב את הריח שלהם, ואני אמרתי לך שבזה אתה דומה לי, גם אני יכול את הטפוזים. אומר, והיום, כשאתה אוכל טפוזים, יש אחד שלא אוכל, ומאוד רוצה לאכול, זה אותו אחד שהאכיל אותך. את הטפוס אתה לא מסוגל להאכיל אותי. ילד שלי אהוב, אני כבר כמה ימים מנסה לדבר איתך, אבל אין לך זמן בשבילי. אני מדי פעם, הוא אומר, תראה, הוא כותב בסוף, הוא אומר, אני מדי פעם פותח את האלבום תמונות, ואני נזכר, אני נזכר, הוא אומר לו, בימים שהייתי צעיר וחזק, בימים שהייתי עם עוצמה, שהרגליים שלי היו כמו של סוס, שהכתפיים שלי היו חזקים, שהכיסים שלי היו מלאים. אומר, אני נזכר בימים האלה, אני רואה את התמונות, ואני נזכר כמה הייתי שם בשבילך, בכל תמונה ותמונה הייתי אבא שלך. אבל לא חשבתי לעולם שבזקנה שלי, שאני אהיה תלוש וחלוש. אני לא חשבתי שיום אחד אני אהיה זקן, עייף ותשוש. חשבתי שלנצח נשארים חזקים. חשבתי שתמיד אני אהיה חזק, בן שלי. אבל היום שתהיה בריא, היום שתהיה בריא, אהוב שלי. אתה ממהר, אתה מצליחן, אתה זה שאין לו זמן. ואני דחוק, דחוק לצד, סובל, בודד, מיואש, מתוסכל. לפעמים מדבר עם עצמי מעודף זמן. יש בי הרבה מחשבות, המון צער, ובעיקר חוסר אהבה. ממי שנתתי לו הכי הרבה ונחלתי אכזבה. אומר, אם הייתי יכול לעמוד בהרצאות שלי ולספר לאנשים רבים, מימי, אל תצפו. הייתי אומר להם וצועק להם, מאנשים בודדים, בעיקר מהילדים. אומר, החיים זה כמו ספר. היו דפים יפים. ואת האמת, חבל שהם נכתבו בכלל. כי כל הדפים היפים האלה, רק מזכירים לי שאת היופי אני עשיתי ואת החיור בחזרה קיבלתי. כי לצערי גיליתי שיפה אנחנו עושים, אבל להחזיר לנו יפה אתם הילדים לא יודעים. אני לא יודע אם אני כבר מועיל לך, וכנראה אולי שאני לא מועיל, אני כבר לא שווה לך. וכנראה שאם משהו לא שווה לך, אז כנראה שאין לך זמן בשבילו. ככה גם אין לך זמן בשבילי. אבל אתה הבן שלי. רק רציתי להגיד לך שיום אחד תבוא ותחפש איפה הכסף שלי. ושתחפש איפה הכסף שלי נמצא, גם את המילים האלה אתה תגלה ותדע. דודי יוסף, אני שקראתי את זה, אני בכיתי. אני רואה את העיניים שלך, אני מכיר אותך. אם זה עכשיו לא תלוי בך עכשיו, אתה מתפרץ פה בבכי. אני יודע מי זה דודי יוסף. דודי יוסף זה... זה אם אתה לא תבקיע, אתה תקבל פה התקף לב עכשיו. אני יודע מה אתה עובר. אני יודע מה אתה עכשיו מרגיש בלב. אני יודע, אני מכיר את הפרצוף שלך. אתה עוד שנייה פה גונח מבכי. אני רוצה להגיד לך שבסוף המכתב הזה שהוא סיים אותו, הוא לא סיים אותו ככה. תראה מה הוא כתב לו. הוא כתב לו, בני! אלה המילים האחרונות שאתה קורא, שאני כבר לא כאן. ואני רוצה שתדע שהיה לי חלום אחד. לקום בבוקר יום אחד. ולדעת שמישהו מחכה לי. שיש מי שרוצה לשמוע איתי ולאכול איתי. אך בכותבי את המילים האלה, בני, אני יודע שאני הולך למות לבד.
להזדקן לבד. ואני יודע שאת הלבד הזה אף פעם לא השארתי אותך בדד. תמיד הייתי שם בשבילך גם שהיית לבד. אבל כשאני לבד, אני נשאר עם עצמי. למרות הכל אוהב אותך, את הבן שלי. ילדים שוכחים איך ההורים נלחמו עליהם, שלא היה מי שילחם עליהם או נלחם בהם. ילדים שוכחים, ילדים לא זוכרים. ילדים עכשיו נהנים מהחבר החדש, עם המטטה הזה שעכשיו בא חדש. נהנים עכשיו עם המגב החדש, עם עוד איזה סמרטוט שנכנס לחיים. עם עוד איזה מישהו שעכשיו נהיה חבר יום יומיים, שבוע שבועיים, שעוד עתיד לבגוד בו, לרמוס אותו, להלשין עליו. ילדים שוכחים מי הנאמן, מי המגן, מי השם שטרות מזומן הלך לעבוד בשבילך.